היוש לכולן, איזה כיף שהצטרפתן אליי. היום אנחנו בתרגול מספר 6, אנחנו נעשה שחרור עדין לאזור הזה של הצוואר, של הכתפיים, של הגב, גם נתייחס טיפה למותניים. אז אתן יכולות פשוט לפרוס את עצמכן על מזרון, אפילו על שטיח, זה לא תהיה תנועה מורכבת מדי, נטו באמת בעדינות להזיז את הגוף. אז אנחנו נתחיל ב5 נשימות עמוקות. ניקח שאיפה, נכניס הרבה אוויר. ובנשיפה נשחרר. עוד 4. שאיפה. נשיפה, נרפה את הכתפיים רחוק מהאוזניים, רק נעריך את הצוואר. עוד 3. ניקח שאיפה עמוקה, ננפח את הבטן. ובנשיפה נשחרר. עוד 2. ניקח שאיפה, ננפח את בית החזה ואת הריאות. ובנשיפה נרגיש איך כלוב הצלעות ובית החזה מצטמצמים חזרה. ועוד 1, ניקח שאיפה עמוקה בגב ארוך. ובנשיפה נשחרר. אז אנחנו ניקח פה שאיפה, ידיים יעלו למעלה. ובנשיפה ניקח כף אל כף אל הלב. ניקח פה שוב שאיפה. ובנשיפה נוציא אוויר, נבוא קדימה, רק נרפה מצח, נרפה מרפיקים, אפשר אפילו לא לגעת ברצפה. רק נרגיש את המתיחה בירכיים, בישבן ובגב התחתון. מכאן בשאיפה נעריך את הגב ובנשיפה נחזור לישיבה. אז ניקח פיתול עדין, ניקח שאיפה, ידיים עולות ובנשיפה נפתל ימינה. אז נסתובב לצד ימין, שוב כמו שאמרתי בהקדמות, אנחנו לא נעשה פיתול כזה סוחט עמוק, אבל כן נרצה לפתל. בסוף מבחינה פונקציונלית אנחנו מסתכלות אחורה, אנחנו מסתובבות ביום יום, ואני רוצה שתנסו להיות פה כמה שיותר בגב ארוך, אפשר גם לתפוס את השוק טיפה יותר קרוב כדי לא להיכנס עמוק. שאיפה נתארך עוד קצת ובהוצאת אוויר נחזיק את הפיתול. צד שני, שאיפה ידיים עולות ובנשיפה בעדינות נפתל שמאלה. נוציא אוויר, שאיפה נתארך בתוך הפיתול, ובהוצאת אוויר נחזיק את הפיתול הזה שמאלה. שאיפה, שוב ידיים עולות, ובנשיפה נניח ידיים על הברכיים. אז בשאיפה רק נרים את הכתפיים אל האוזניים, ובנשיפה נשחרר. שוב שאיפה, נשיפה, נשחרר. עוד 3. נשיפה נעריך. עוד פעמיים, שאיפה, נשיפה, עוד 1, שאיפה, ובנשיפה נניח את הכתפיים וממש נגלגל את הכתפיים והשכמות אחורה ולמטה. מכאן אנחנו ניקח שאיפה, ובנשיפה רק נקמר את הגב לאחור, נשען עם הידיים על הברכיים, ממש נרחיק את השכמות ונרחיק את הכתפיים מהאוזניים, ובשאיפה נבוא קדימה, נקער את הגב. נשיפה נקמר, שאיפה נקער, נשיפה נקמר, נגלגל פופיק פנימה ועצם זנב לבפנים, ובשאיפה נבוא קדימה, נשיפה נקמר לאחור, ובשאיפה נבוא לפנים, נפתח בית חזה, מבט עולה, ממש נקער פה את הגב, ובנשיפה נקמר לאחור וטיפה נשאר פה ונשען על הברכיים. שאיפה, טיפה יותר לאט, נקער ונפתח אפילו עוד טיפה בין החוליות. ובנשיפה נקמר ונרגיש איך אנחנו מרחיקים עוד בין השכמות. ובשאיפה נחזור חזרה. נשיפה אנחנו רק ניקח שוב את השכמות אחורה ולמטה עם הכתפיים ונבצע סיבובים. לעוד 4, 3, 2, 1 ולפנים. 5, 4, 3, 2, 1 ונשחרר. שאיפה ידיים עולות. ובנשיפה אנחנו נעבור לעמידת 6 ונמשיך לחתול פרה כאן. אז אנחנו עם ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לירכיים, בשאיפה נקער את הגב, אפילו עוד יותר נשוויץ בעצם הזנב, עוד יותר נפתח בית חזה ממקודם, ובנשיפה נקמר, שוב תנועתיות עדינה לעמוד השדרה, שאיפה נקער. נשיפה, נקמר את הגב. עוד פעמיים, שאיפה. נשיפה נקמר. עוד 1, שאיפה.
ונשיפה. מצוין, ובשאיפה נשחרר. אני רוצה לשבת פה ישיבת עקבים על הפוינטים או על הפלקסים, ואני לוקחת יד על יד. אז אני מביאה את יד ימין עם המרפק על מרפק שמאל ומלפפת בין הידיים. קוראים למנח הזה תנוחת הנשר, עושים אותה בעמידה, אבל אנחנו היום נעשה אותה בישיבה ברגוע. אז בשאיפה אני רק אקח דאון, זה ירחיק לי עוד בין השכמות וייצור שם מרווח, ובשאיפה אפ נפתח למעלה, מבט עולה. נשיפה דאון, שאיפה אפ. עוד 3, נשיפה דאון, שאיפה אפ. עוד 2, להוציא אוויר. and up. 1, דאון. ובשאיפה עלינו אפ ונחליף בין הידיים. נלפף אותם, שוב אפשר גם להיות פה אם זה עמוק מדי. שאיפה נפתח אפ ונשיפה דאון, נקמר. שוב שאיפה. ונשיפה דאון. עוד 3, שאיפה. תמצאו את הדרך שנוח לכם לשבת בישיבת עקבים. עוד 1, שאיפה אפ. ונשיפה דאון. כמעט עפתי. ובשאיפה נשחרר. יופי. אנחנו מרפות וחוזרות חזרה לעמידת 6. מצליבות רגליים ועוברות לישיבה. רגליים ישרות, פיסוק רחב בין הרגליים. שאיפה נאריך פה. בגב ישר, פיסוק ברוחב הגן, לא רחב מדי ולא צר מדי. ובנשיפה רגע נמתח ונשחרר קדימה. אז אני רוצה שתמצאו את הדרך למתוח את עצמכם בגב ישר. אפשר לתפוס את השוקיים, אפשר לתפוס את האצבעות, כל אחת בטווחים שלה. עוד 4, רק להרגיש טיפה מתיחה קדימה. עוד 3. ננשום פה. עוד 2. גב ארוך. 1. שאיפה נאריך, ובנשיפה נצליב שוב את הרגליים ונעבור לישיבת עקבים, רק שהפעם אנחנו נהיה על הפלקסים בהתחלה, ולאט לאט אנחנו נרים את האגן. אני לוקחת את יד שמאל הצידה, פורסת את רגל ימין אל הצד, שאיפה יד עולה למעלה, ובנשיפה אני רק מעריכה את היד אל האוזן, ועולה אפ, שאיפה, נשיפה הצידה, and up, שוב שאיפה, נשיפה הצידה, and up. ואחד אחרון, שאיפה, נשיפה נחזיק פה. מי שמרגישה שהיא יציבה וחזקה ורוצה לאתגר, אפשר גם כמובן לעלות לפלנק צידי מלא. מי שצריכה הקלה, אפשר להניח ברך, לדחוף פה את הרצפה. עוד 3, לנשום פה. עוד 2, להרגיש את הכתפיים ואת השכמות דוחפות את הרצפה. עוד 1. שאיפה נשחרר ונשיפה לצד השני. שאיפה אפ, נשיפה נאריך פה מותן וצד. שאיפה אפ, נשיפה נאריך. עוד 3, שאיפה, נשיפה אפ. עוד 2, להכניס אוויר, להוציא אוויר להאריך, ועוד 1, שאיפה, ונדחוף את עצמנו לפלנק צידי. שוב אפשר לנתק את הברך הימנית. עוד 4, לדחוף פה את הרצפה. אני בעיקר רוצה שתרגישו איך התקרה של המנח הזה, שבעצם קרובה אל הרצפה, מחזיקה אותנו ודוחפת למעלה. עוד 1, ובנשיפה נשחרר. מצוינות. שאיפה, אנחנו בישיבת עקבים אחרונה. אפשר על הפוינטים, אפשר על הפלקסים. אנחנו ניקח פה שוב שאיפה, וניכנס אל הנשר שנוח לנו. אנחנו ניקח פה שאיפה, נגלגל שכמות וכתפיים אחורה, ובנשיפה רק נחזיק פה ל5. נחשוב להתארך דרך הצוואר והכתפיים לעוד 4. שוב אפשר גם לשחרר את הידיים קצת אם צריך, עוד 3. עוד 2. 1. ובשאיפה נשחרר ידיים ונחזור לישיבה. אז אנחנו נשב ישיבה מזרחית על כרית אם אתן צריכות בגב ארוך. ניקח פה שאיפה, ידיים עולות למעלה. בנשיפה ניקח כף על כף אל הלב. ורק נגיד לעצמנו תודה שפינינו את הזמן לתרגל, גם אם זו תנועה קצרה, וגם אם זה רק 10 דקות, וגם אם זה רק נשימות. תזכרו שכל מה שאתן עושות בשביל לפנות לעצמכם זמן הוא טהור, והוא יעשה לכם רק טוב במהלך ההיריון. כיף שהייתן איתי, ואנחנו נתראה בתרגול הבא.